בערב ראש השנה ימלא חודש לסיומו של מבצע צוק איתן. בין הנופלים במבצע היה גם רב סרן בניה שראל, זכרו לברכה, מפקד פלסר גבעתי, שנהרג באירוע חטיפה של סגן הדר גולדין. בשיחה האחרונה עם אמו, כששאל אותה לשלומה, היא השיבה לו בשורה משיר של המשוררת זלדה. שלומי קשור בחוט אל שלומך. אין מיכל שיתפה את אשת ראש הממשלה בסיפור הזה בעת ביקור תנחומים שערכה. חודש וקצת אחרי, שרה נתניהו חזרה לקריית ארבע, הפעם עם יורם גאון ושיר לזכרו של בניה. הנה הכתבה. קצת יותר מחודש חלף מאז קיבלו כאן את הבשורה על מותו של הבן, סרן בניה שראל, זכרו לברכה. בוא תענו שוק, בוא מותק. אבל המולת הילדים והנכדים מצליחה איכשהו לפרקים להמאם את הכאב. עוד כמה קוראים לה? ביום שבניה נהרג. ביום שבניה נהרג, עשר שעות לפני שבניה נהרג. בניה עוד הציע שנקרא לעזה. אז אמרתי לו, תעדן, אז הוא אמר, טוב, נקרא לעזי, כאילו. אבל קוראים לה כמה, אבל היום הוא קום ומבליחים. זה התינוק החדש שלנו, וקוראים לו בניה. הוא נולד שבועיים אחרי שבניה נהרג. לא התלבט אותם. בניה, שהיה הבן הרביעי מבין שמונה אחים ואחיות, מפקד פלסר גבעתי שנפל בח'אן יונס בהתקלות עם מחבלים, השאיר אחריו גם את גלי. הקיבוצניקית שאיתה היה אמור להתחתן בסוף אוגוסט, ובמקום זאת עכשיו היא מוצאת את עצמה בקריית ארבע, מחפשת נחמה עם משפחתו. שלום, חיני. תמיד כל האנשים אומרים, החיים שלכם נגמרו, אין לכם יותר חיים, נלווה לחיים שלנו עצם מאוד מאוד גדול, אבל אני לא חושבת שאין לנו חיים, יש לנו המון ילדים, יש לנו המון אנשים מאוד עסוקים, הם מאוד יוצרים. הדבר האחרון שאני חושבת שהוא מצפה מאיתנו זה שאנחנו נסגור את הבסטה, כמו שהילדים אומרים, כאילו נגמור את החיים, ממש ממש. תמיד קראו להם שבט שראל, ותמיד התכנסו כאן בבית ההורים, כשברגע פס קול של שירי ארץ ישראל העליזים. גם הערב עוד ישמעו כאן שיר אותו תביא להם שרה נתניהו, אבל השיר הזה יהיה מוקדש כולו לזיכרון. זה תואר שעוד לא קיבלתי אף פעם. זה נולד בשבעה, כששרה נתניהו שמע ממיכל אמו של בניה על שיחת הטלפון האחרונה שניהלו לפני שנהרג. הוא שאל לשלומה, היא ענתה בשורה משיר של המשוררת זלדה, שלומי קשור בחוט אל שלומך. שלומי קשור בחוט אל שלומך, קשור בחוט אל שלומך. ואז חשבתי, רגע, אני חייבת שזה יהיה שיר מולחן. מולחן, לזכרו של בני השרים. אז התקשרתי ליורם. מה עניתי לך כששאלת מה שלומך? אמרתי לך, שלומי, כי שלום עמי. נכון. ואז אמרתי לך, זה בדיוק הנושא שאני הולכת לדבר איתך עליו. ואז פניתי לנורית הירש, כי חשבתי שלפצח את זלדה זה משהו קשה מאוד. קראתי את הטקסט. הוא כבש אותי, אבל זה לא כתוב להלחנה. ואז לפתע, בלי שום עזרה, יום שבת בבוקר, אני אומרת למושיק, בן זוגי, אני הולכת לכתוב את השיר, להלחין את השיר. תוך שעה, הוא טוען שזה 50 דקות, היה השיר. שמעתי שמגיע לכם מזל טוב, נולד לכם עוד, נולד לכם עוד, נולד לכם עוד, נולד לכם עוד, צריך לראות אותו. וזה יאירי, אח של בניה. אבל נורא נורא דומה לבניה, איך שהוא מעט אומר את הנה. כולם דומים, כן. בניה ידע שהוא הולך למות. כשהוא קיבל את המשימה הזאת, הוא דיבר עם קצין אחד, והוא אומר לו, יש לי הרגשה מאוד מאוד לא טובה. אם יקרה לי משהו, תלך לאבא שלי, תגיד לו שידעתי. הוא אמר לי, אמא, את עשר. נכון. אז אני אמרתי לו, בחייה, בניה, כי בא אני עשר. אומר לו, את יודעת. אמרתי, אתה יודע מה אני יודעת, שלומי קשור בשלומך. וככה זה, וזה סיימנו. היא אומרת לו שורה? שהיא קשורה אלינו. שהיא קשורה אליהם, אל הקשר ביניהם. שלומי קשור בחוד, יש לך. חשבתי, איזה קשר מדהים זה בין אמא לילד. באמת, באמת, היה לנו קשר מאוד מאוד גדול. כן. שלומי קשור בחוט השלומך, וחגים האהובים, ותקופות השנה הנפלאות, עם אוצר עריכות.
הפרחים, הפרי, העלים והרופות, ועם הערפל והמטר, השלג הפתאומי והטל, תלויים על חוט הקמיעה. אני ואתה והשבת, אני ואתה וחיינו, בגלגול הקודם. אני ואתה והשקר והפח והקרעים. אני ואתה. ובורא השמיים שאין להם חוף. אני ואתה והחידה. אני ואתה והמוות. אני ואתה והשבת. אני ואתה וחיינו בגלגול הקודם. אני ואתה והשקר והפחד והקרעים ובורא השמיים שאין להם חוף. שלומי קשור בחוט אל שלומך, קשור בחוט אל שלומך. ילד גיבור. כן, באמת ילד גיבור. בעוד שנים, כשהשיר הזה התנגן ברדיו, מן הסתם לא ידעו כולם שהכל התחיל בשורת הפתיחה. אבל בבית הזה תמיד יהדדו דווקא שתי השורות האחרונות. אני ואתה והמוות. כך חתמה המשוררת זלדה לפני יותר מ-80 שנה את השיר של הנצח יהיה עכשיו, השיר של בניה. אני ואתה והחידה, אני ואתה והמוות.